Happy Daylight Warriors, Zohar Tzav, verse 37. Amar butzina kadisha, bekadmeta itchaze lach, hay chezu deitmar ba bemar'e deihu lach hamar'e hagadol basne, deitkar be chamisha zimnin hasne, uchi'an itgalia lach chezuda, beramach pikudin. דיינון בחמשה חומשי תורה, ולא וחידות, דיינון לבושין דילה, דיוהון חזו כל נביאי, דלת אורח להתגלאה, קלה בקירוב בשר, אלא לחתן דילה. Verse 38. בהו זמנה התקיים בהו, ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו. כגון אדם ואשתו דכבר התעבר עיר בוביה בישה. ערב רב, קושיה בישה מעלמה, דיינון עריין דקוצ'ה בריחו, ושכינתה, עריין דישראל. כל שכן עריין דילך, ראיה מאמנה, ומהלכה דילך. דבגני הוא צריך לחסאה רזין דהורייתא, כמד הוקמוה כבוד אלוהים הסתר דבר, עד דמתעברין מעלמה. ולט מלכים אל הישראל, כמה דוקמוה, כל ישראל בני מלכים הם, בהו זמנה וכבוד מלכים, חקור דבר. אמר ראיה מאמנה, בריך אנט לעתיק יומין, דמיתמן אנט, כענפה דהתפשט מאילנה, הכי נשמתין ענפה מיני. Verse 39. תנאים ואמוראין, הוודאי עולה וחטאת ואשם, תלת פיקודין אינון. תלת אבהן, שלמים מטרוניתה, עבר דאיהי תשלומין, דכל עבר, כגוונה דיומה קדמאה דחג. Verse 40. מי שלא חג יום טוב הראשון על חג עלה, יתמר מעוות לא יוכל לתיקון וחסרון, לא יוכל להימנות. והי איהו חטאת דמעכב לעולה. חטא איהו דחר. חטאת נוקבה, ולזמנין דהה התבשם חטאת, והתפרש מעולה. בהו סעיר, דהתמר, וסעיר עיזים אחד לחטאת. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.